טוב, אז אנחנו מתחילים, שלום לכולם. אנחנו מתחילים ממפגש הגשמה שלנו, מפגש הגשמה מספר 2, ימי שלישי ב-5, והיום אני רוצה לדבר על נושא שמרתק אותי באופן אישי. אנחנו נדבר היום על עתידנות ולאן כל הבינה המלאכותית לוקחת אותנו. המטרה שלי לפתוח לכם את הראש, לפתוח את התודעה ולהבין איך הבינה המלאכותית יכולה לעזור לכם ולקדם אתכם לעבר הגשמה של השליחות שלכם. אז אנחנו נפרוס את זה לאורך כמה שנים ונתחיל. אז קודם כל, למה חשוב להקשיב לתחזיות האלה ולמה אני בוחרת להקשיב לתחזיות האלה? כל ההרצאה שאתם תראו כאן היא בעצם מבוססת על ריי קורסווייל, זה חוקר בינה מלאכותית עתידן, שבמשך 60 שנה חוקר את העתיד, עוד לפני לפני שבכלל הייתה בינה, לפני שהיה את כל ה-LLM, זה מרכזי דאטה ענקיים. 86% מהתחזיות שלו הוכחו כנכונות והתממשו בפועל. יכול להיות שזה היה שנה לכאן, שנה לכאן, אנחנו לא תופסים את זה בדיוקים האלה, אבל 86% מהתחזיות שלו פשוט התממשו. אני מאוד אוהבת אותו, בחור יהודי, הורה לניצולי שואה, מדבר על זה המון גם. הוא פשוט בן אדם מדהים, הוא כבר ממש מבוגר. הוא כתב את הספר הסינגולריות מתקרבת, ושם בעצם הוא הפיץ את כל התורה הזאת שלו ולאן הכל הולך. כשאנחנו שומעים את המילה עתיד, חלק מאיתנו מתרגשים, שזה אני, שאני רוצה כבר לדעת לאן זה הולך ולאן זה ייקח אותי, וחלק מאיתנו קצת חוששים. המטרה שלי בהרצאה הזאת היום היא בעצם להפיג את החשש מכם, לתת לכם איזושהי הצצה לאן אנחנו הולכים. גם אני מאמינה שידע זה כוח, ככל שאנחנו יודעים יותר אז אנחנו יודעים להתכונן לדברים ויודעים לעשות את הדברים בצורה מושכלת וחכמה ולא מתוך מקום של לחץ. וגם יכולים להחליט האם אנחנו רוצים להצטרף לחלק מהדברים שאנחנו נראה ותכף נדבר עליהם, או שאנחנו רוצים דווקא בחלקים מסוימים לשמור על עצמנו יותר נקיים מהמקום הזה. אני אתן על עצמי דוגמה. בתקופת הקורונה אני לא התחסנתי, אבל דברים אחרים אני מאמצת באהבה. כל מה שיפה פה זה שלכולנו יש בחירה חופשית, כל אחד בוחר מה הוא לוקח, מה מתאים לו ומה לא מתאים לו, ולכן עוד יותר חשוב לי שיהיה לכם את כל המידע, כדי שלא תופתעו ולא תרגישו שאתם מפספסים את הרכבת או כל מיני דברים כאלה, זה ממש לא. זה לא המקום. 2026 זו השנה, אני כל הזמן אומרת את זה ואני אמשיך להגיד את זה, זו השנה להיכנס לכל העולם של הבינה. מי שייכנס מ-2027 כבר ייכנס בעצם לבינה מלאכותית, לעולם שהוא אחר. טוב, אז מתחילים. אני רוצה להתחיל קודם בלדבר על התפתחות אקספוננציאלית. ריי מדבר על זה הרבה ברעיון שלו עם טוני רובינס, אני ביססתי גם את המצגת הזאת על הרעיון עם טוני רובינס, זה נמצא ביוטיוב, זה פורסם לפני חודש בערך הם ערכו את הרעיון הזה, אני ממליצה לכם ללכת ולהקשיב לזה. אנחנו בני אדם מסתכלים על העולם בצורה ליניארית, החשיבה שלנו היא ליניארית, עבר, הווה, עתיד, אנחנו מניחים שמחר יהיה יותר טוב מהיום או יותר רע, כל אחד וההשקפה שלו. אנחנו לא מתוכנתים להסתכל על העתיד באיזו צורה כזאת שהיא מעבר למה שאנחנו מצליחים לדמיין היום. הטכנולוגיה של הבינה המלאכותית היא גדלה בצורה אקספוננציאלית, היא מכפילה את עצמה, 1 הופך ל-2, הופך ל-4, הופך ל-8, הופך ל-16. תוך זמן קצר המספרים הופכים למשהו שהוא בלתי נתפס. ופה הפער. אנחנו עכשיו בשלב שהבינה המלאכותית והידע שלנו בבינה מלאכותית נמצאים פחות או יותר באותו מקום. אנחנו מצליחים להבין
שבינה זה יותר מגוגל, אנחנו מכירים את גוגל, את זה כבר הספקנו להכיר, עכשיו אנחנו מבינים, אוקיי, יש בינה מלאכותית, אני מדברת על זה המון בקורס שלי, על ההבדל בין שליפת מידע לבין לחולל מידע, שזאת בעצם הבינה. הפער שבו אנחנו חושבים והפער של איך שהבינה מתפתחת, ב-2027 מי שיתחיל רק אז לגשש את דרכו בעולם הבינה המלאכותית ירגיש פומו מטורף, ירגיש שהוא לא מבין על מאיפה להתחיל, וזה יהיה בצורה שהיא מאוד מציפה, אם לא כבר היום אנחנו מתחילים להרגיש ככה. אז זה הכי טוב להסביר מה ההבדל בין חשיבה ליניארית לחשיבה אקספוננציאלית, זה דרך דוגמה. נגיד ואני אומרת לכם שאנחנו לוקחים לוח שחמט שיש בו 8 על 8, זה 64 ריבועים, ואני שמה על הריבוע הראשון גרגר אורז אחד, בריבוע השני 2 גרגרים, בריבוע השלישי 4 גרגרים, בריבוע הרביעי 8 גרגרים, וכן הלאה וכן הלאה. עד שנגיע לריבוע ה-21, אנחנו כבר נעבור את ה1,000,000 גרגירי אורז. כשנגיע לריבוע ה-30, אנחנו כבר נעבור את ה1,000,000,000 גרגירי אורז. כשאנחנו נגיע לריבוע האחרון, 64, אנחנו נגיע למספר עם 20 ספרות שאני אפילו לא יודעת איך להגות אותו, שזה בעצם יותר מכמות כל האורז שיש בעולם, וככה בינה עובדת ומתקדמת. לכן, 2026 זו השנה להתחיל ללמוד בינה. אז יאללה, בואו נתחיל לדבר קצת על העתיד. אז נדבר על הטווח הנוכחי היום, עד שנת 2029, אנחנו רואים מודלים של AI שמתחילים להתקדם בצורה משמעותית, עם מרכזי מידע LLM גדולים. אם לפני 3 שנים הייתי אומרת לכם שיש אפליקציה שאתם יכולים להוריד אותה במחשב, ואתם יכולים לדבר איתה בעברית, והיא תענה לכם, והיא תיתן לכם מידע, ואתם לא צריכים להקליד כלום, אתם יכולים רק להקליט, והיא גם תדבר איתכם בקול שאתם בוחרים, אם זה גבר או אישה, ואתם יכולים להגיד לו לעשות בשבילכם מצגות, אתם לא הייתם מאמינים לי. זה מה שעכשיו, והיום זה נראה לנו אני מאמינה שלרובנו שמענו על על הביטוי ChatGPT, יצא לנו להוריד את האפליקציה, אולי לא, אולי כן, ולהשתמש בה קצת ולראות מה זה, חלקנו משתמשים בזה כגוגל משודרג, חלקנו אולי ככה משתמשים בזה יותר. כמו שזה לא נראה לכם, כמו שלפני 3 שנים לא היינו מבינים על מה מדברים כשמדברים על ChatGPT, אז ככה 2027 הולכים להתפתח דברים שאנחנו, 2027, 2028 עד 2029, דברים שאנחנו היום קשה לנו לדמיין אותם, אבל זו המטרה של ההרצאה. אני רוצה שתתחילו לדמיין דברים אפשריים שאתם יכולים לעשות עם הבינה המלאכותית, אני גם אספר לכם לאן אנחנו הולכים להגיע. אז בואו נדבר על מודלים של AI, מודלים מתקדמים. הבינה המלאכותית תתחיל לייצר ולבצע עבודה יצירתית משמעותית יותר ויותר. היום אנחנו עושים תמונות, עושים הצגות, כל מיני דברים כאלה. אני אתן דוגמה, הבינה תוכל לקחת תרופות שקיימות ומאושרות כבר בשוק, להתחיל לחפש להם שימושים אפשריים רפואיים שבכלל לא היו ידועים לנו לפני כן, או לא ידענו בכלל שאפשר להשתמש בהם לדברים האלה. וזה למה? כי ככל שיעבור הזמן אנחנו נוכל לנתח יותר כמויות של מידע בצורה אפקטיבית. רובוטיקה. אז אמנם היום שבו אנחנו יכולים לקנות רובוט באושר עדיין לא הגיע, אבל אני מאמינה שתוך 3 שנים אנחנו כן כבר נוכל להגיע לשלב הזה. חברות רובוטיקה כמו פיגור AI צפויות לספק כ100,000 רובוטים אוטונומיים כבר בשנה הקרובה. אז תארו לעצמכם מה יהיה בשנת 29. הרובוטיקה טיפה מפגרת אחרי התוכנה יותר מתקדמת, כל המודלים של השפה והמידע. אם אנחנו שואלים את ריי קורצווייל, הוא אומר שבעצם עד 29 הרובוטיקה מתקדמת ומדביקה את הקצב, ובעצם אנחנו נתחיל לרכוש, אנחנו כאנשים עצמאיים פרטיים נתחיל לרכוש רובוטים שיעזרו לנו באופן, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות בעבודה,
אם אנחנו מסתכלים גם נגיד על אמזון, יש להם כבר רובוטים שמלקטים את הסחורה. במקומות עבודה אנחנו נראה את זה יותר ויותר, אבל אנחנו גם נראה את זה בבית שלנו. מה הרובוטים יעשו אצלנו בבית? הם יכולים לעזור לנו עם לקבל קניות מהסופר, הם יכולים להכניס את הקניות לסופר, את הקניות מהסופר למקרר, הם יכולים גם לבדוק מה חסר במקרר ולהזמין לבד, הם יכולים גם לקפל כביסה, הם יכולים להכין אוכל, הם יכולים לעשות המון המון דברים. בעולם העבודה הכניסה היא מואצת ומשתפרת, בעולם הפרטי שלנו היום זה בעיקר לעשירי עולם, זה פחות נגיש אלינו, אבל זה ילך ויהיה הרבה יותר נגיש עם הזמן. תאומים דיגיטליים, אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, בעיקר בהקשר הרפואי, שתכף אנחנו נדבר לאן עולם הרפואה הולך, שזה בכלל תחום מטורף. תחשבו שיש לכל אחד מכם תאום דיגיטלי. תאום דיגיטלי זה כמו איזה סוכן, כמו איזה משהו במחשב, שיש לו את כל התכונות הגופניות שלכם, הוא יודע בדיוק מאיזה מחלות אתם סובלים, מה הנטיות הטבעיות שלכם, משקל, נתוני לחץ דם, כל מיני דברים כאלה, ובעצם כשאתם רוצים לדעת מה הטיפול, מישהו רוצה לדעת מה הטיפול הכי טוב הרפואי שהוא צריך לקבל, אפשר קודם כל לנסות את הטיפול הזה בעזרת סימולציה על התאום הדיגיטלי שלו. כמה זמן וכמה כאב זה יכול לחסוך, אנחנו תכף נדבר על הרפואה, הבינה לוקחת את הרפואה למקום, מבחינתי באמת למקום מדהים, ואני חושבת שדברים שאנחנו סובלים מהם היום כאנושות, מחלות שאנחנו סובלים מהם פשוט לא יהיו יותר ויעלמו, וזה יקרה הרבה יותר מהר ממה שאנחנו חושבים, ותכף נדבר על שנת 32 שנדבר שם על ה-longevity, שזה בכלל יהיה טירוף. משנת 32 אנחנו בעצם על כל שנה שאנחנו עוברים, הרפואה יכולה להחזיר לנו את השנה הזאת, ולאט לאט אנחנו כבר לא נמות מזקנה, באמת שזה הולך למקום מדהים. שנת 2029 אנחנו מגיעים ל-AGI, מושג חדש שחשוב שתכירו, Artificial General Intelligence, נקודת מפנה היסטורית. למה היא נקודת מפנה? כי עד השלב הזה, זה השלב שבו הבינה המלאכותית מגיעה לבינה ברמה של כל האנושות כולה. היא בעצם מסוגלת לבצע את העבודה הטובה ביותר בכל תחום שקיים. זאת אומרת, זה לא משנה אם אנחנו עכשיו רוצים להיכנס לראש של איזה פיזיקאי מדופלם, או לאיזה ראש של רופא מומחה לסרטן, או כל מיני דברים כאלה. הבינה בשלב הזה של 2029 כבר תהיה יותר חכמה מכל האנשים האלה ביחד. ואני מספרת את זה כי אני רוצה שאתם תסתכלו על ההזדמנויות שזה יביא איתו. אתם תוכלו ליצור כל מה שאתם רוצים בעצמכם, רק עם כלי AI כלשהו שאתם תשלמו עליו את כמה שקלים שלכם, אתם תוכלו לקבל ביצועים בכל תחום. מחשבים בעצם יבצעו את העבודה הטובה ביותר בכל תחום, אם זה רפואה, אם זה משפטים, אומנות אפילו, או מחקר מדעי, ובעצם כל הגישה הזאת, כל הידע הזה, היא תהיה לכם גישה בלתי מוגבלת לידע. כל אחד יוכל לגשת לכמות ידע שהייתה בעבר זמינה רק באוניברסיטאות או כל מיני מוסדות מחקר גדולים. מה שגם עוד ישתפר זה האוטומציה הקוגניטיבית. זאת אומרת, לא רק עבודות ידניות, גם עבודות מוחיות, ניתוח נתונים, כתיבת דוחות, קבלת החלטות שגרתיות, הכל בעצם הולך לעלות רמה בצורה פנומנלית. אם ניקח סתם דוגמה, ריי השתמש בדוגמה הזאת, אני מאוד אהבתי את זה שהוא דיבר, שאפילו אלברט איינשטיין הגדול שבעבר הוא באמת, שהיה לו את הידע הספציפי על דברים, על תחומים מסוימים בפיזיקה, ובעצם לא היה לו תחליף ולכן הוא היה, כולנו מכירים את השם שלו, אז בעצם מודלי שפה של AGI, של ה-General Intelligence, עד שנת 2029 גם יהיה להם מידע
ברמה הזאת. אז תחשבו שזה אלברט איינשטיין וכל שאר הגדולים וכל הדוקטורים, יהיה את הידע והוא יהיה נגיש לנו. אם פעם היינו צריכים ללכת לספרייה, או אחר כך זה היה אנציקלופדיה שהיינו קונים בבית, היום כל ילד בלחיצת כפתור יכול להגיע לבינה ברמה של אלברט איינשטיין. תחשבו איזה מטורף זה ומה זה יכול לעשות לנו כאנושות. ההיסטוריה מלמדת שכל מהפכה טכנולוגית שינתה מקצועות. אני שומעת המון פחדים סביב העניין הזה שמקצועות, שאנשים מפוטרים, הרבה פעמים המקומות עבודה משתמשים בפיטורים האלה ב-AI כתירוץ, לא תמיד זה נכון, אבל אנחנו שומעים את זה בכל פעם שיש מהפכה, גם שהאינטרנט הגיע וגם לפני זה שהיה את המסועים של קווי ייצור, כמו בסרט של צ'רלי צ'פלין בזמנים מודרניים, שהוא מנסה ללמוד איך לעבוד על מסוע. אז נכון, כל מהפכה משנה מקצועות, אבל היא גם מייצרת מקצועות חדשים. אם שואלים את ריי קורצוולד ואם שואלים את אילון מאסק, ואני אוהבת את האנשים האלה בגלל שהם אופטימיים, בגלל שהם מדברים על הדברים הטובים של ה-AI, ואני גם כזאת, אני גם אופטימית, אני גם מאמינה ביכולת של AI להקפיץ את האנושות, להקפיץ אותנו כמה דרגות למעלה, ובעצם לאפשר לנו להתמקד רק בלהבין מהי השליחות שלנו ומה הגענו לעולם לעשות. אז אם שואלים אותם, הם מדברים על ברמה של 2029 והלאה, שפע לא נורמלי, מאוד קל לייצר כסף, מקומות עבודה, אתם תראו יותר ארגונים של בן אדם אחד, שמנהל הרבה סוכנים של AI, ומייצר המון כסף. תחשבו, אין הוצאות. אין הוצאות, ההוצאות היחידות זה המנויים לכל ה-ChatGPT וקלוד וכל הדברים האלה. יצירת כסף תהיה כל כך קלה, ועכשיו מה שנותר זה רק לחשוב מה אנחנו רוצים לעשות, מה בא לנו לעשות עם הזמן הפנוי שנותר לנו. והתחלתי לדבר על רפואה, ועכשיו אני רוצה ככה להמשיך את זה. אני חושבת שזה באמת דבר שמאוד מאוד מרגש אותי. אנחנו כבר מגיעים פה ל-2003, הרפואה בעצם השתנה מהיסוד. דיברתי מקודם על הדמיה וסימולציה, תחשבו על אנשים שסובלים חלילה ממחלות, לא צריכים לעשות עליהם את הניסויים הקליניים, בעצם אפשר, יש בני אדם מודמים, simulated humans, לוקחים את הביולוגיה של אותו בן אדם ותופרים לו ובודקים על הסימולציה, בודקים כל מיני תרופות, איך הוא יכול להגיב, ובעצם מייצרים רפואה שהיא מאוד מאוד אישית לאותו בן אדם. אנחנו בעצם משלבים פה טכנולוגיה ביולוגית עם הגוף האנושי ומשפרים את הבריאות והתפקוד, ותכף נדבר על שנה 32, על הלונג'ביטי, נקודת מפנה רצינית. אנחנו נבדוק טיפולים ותרופות על מודל דיגיטלי של הגוף לפני שנותנים את הטיפול בפועל, והנתון הכי מטורף שהכי הפתיע אותי ואני מאוד שמחה לשמוע, מאוד שמחתי לשמוע עליו, זה מה שריי אומר, שתהליך של פיתוח תרופה של לוקח היום 10 חודשים יכול להתקצר ליומיים בלבד, כי בודקים במודלים עצומים של מידע מלא מלא אופציות, מלא פוטנציאל של תרופות וחוזרים עם תשובות מהר, ובעצם ייקח לנו יומיים לפתח תרופה. תחשבו מה זה יעשה לעולם הרפואה שלנו וכמה זה ישפר אותה. והחלק האהוב עליי במצגת, 2032, longevity, escape, velocity, מהירות המילוט של אריכות ימים. מושג מהפכני, אני בטוחה שחלקכם התחלתם כבר לשמוע את המילים longevity, לאחרונה ראיתי את קופת חולים מכבי מפרסמים, ומאוחדת, בכללית, על מרכזי longevity, בעבר זה היה משהו שהיה, מה זה בעבר? אני מדברת 3 שנים אחורה, הייתם שומעים את זה רק באתרים כאלה מאוד יוקרתיים, של אנשים מאוד עשירים. מה הרעיון? אתה מגיע לאתר מרפא כזה, סוקרים לך את הגוף, בודקים מלא פרמטרים ומתאימים לך. זה יכול להיות תזונה, שזה דברים שיש כבר היום, אבל זה ממש תופר לך את החליפה הרפואית שלך, של כל מה
של כל מה שאתה צריך כדי להאריך חיים. לפי קורצווייל, עד 32 אנחנו נגיע לנקודת המילוט. מה זה אומר? שבשנת 32, בעצם על כל שנה שאנחנו חיים, אנחנו גם יכולים להרוויח שנה. הבריאות יכולה, הבינה המלאכותית ברפואה יכולה להחזיר לנו על כל שנה שעוברת עוד שנה לתוחלת החיים שלנו. הרפואה תתקדם כל כך מהר שבכל שנה שנעבור המדע בעצם מעניק לנו יותר זמן מהזמן שעובר, שזה נקודה, אנחנו בעצם בנקודה הזאת נתחיל לנצח את ההזדקנות, ולפי ריי אנחנו בעצם כבר לא נמות מזקנה, אנחנו נמות מתאונות או דברים כאלה, למרות שגם על זה הוא מספר, תאונות היום בעולם מתים 40,000 אנשים בכל שנה מתאונות דרכים, תחשבו והוא נתן דוגמה לחברת מכוניות אוטונומיות ששם, שגדלה במהירות, ושם כבר מן הסתם 0% של תאונות דרכים, כי אין תאונות דרכים ברכבים אוטונומיים, ותחשבו שזה רק ההתחלה, זאת אומרת שזה ילך וישתפר. אז בשנת 32 אנחנו לראשונה בהיסטוריה האנושית נגיע לנקודה שבה נוכל לעצור או אפילו להפוך את תהליך ההזדקנות הביולוגי. עכשיו כל אחד פה בשלב הזה יחשוב עם עצמו לאן הוא רוצה לקחת את זה. יש כאלה שירצו ללכת all the way, יש כאלה שיחליטו שהם רוצים להישאר טבעיים ולהזדקן בקצב האמיתי של החיים, אני כנראה אהיה אחת מאלה, אבל תחשבו על כל מיני מחלות, למשל בן אדם שחלילה סובל מדימנציה, או שיודע שהוא יכול לחלות בדימנציה כי יש את זה במשפחה, והוא יכול לקבל רפואה מותאמת אישית ככל שיעברו השנים, שבעצם תמנע את המחלה של הדימנציה שבכלל לא תתקיים אצלו בגוף, או אנשים עם פרקינסון, שבזכות התרופות שהולכות ומשתפרות ומשתבחות ככל שהשנים עוברות, יכולים להתנועע בחופשיות ובלי רעידות ולשתות כוס מים. זה מהפכני, מה שהולך להיות מבחינת הרפואה, אני חושבת שזה החלק הכי מהפכני, כמובן שגם בלימודים, אז אני רואה שמשרד החינוך מנסה להתחיל לאמץ קצת את הבינה, ראיתי כבר על תוכנית 720, שהילד לומד בעצם בקצב שלו, בדרך שלו מול מחשב, זאת אומרת יש איזה ניסיון של תמיד המוסדות, הם תמיד מפגרים מאחורי ההתקדמות האמיתית, אבל אני שמחה לראות על הניסיון הזה להגיע לשם. בעצם הכל יהיה מותאם אישית, הלמידה מותאמת אישית, הבריאות מותאמת אישית, כל אחד יכול להתמקד ולקבל את מה שמגיע לו, נקודת מפנה באמת רצינית, שווה לחכות ולהישאר בחיים, תגידו לכל למי שאתם אוהבים ורוצים לשמור עליו שיחכה ל-32. אז אנחנו כבר באמצע שנות 2030, אנחנו מדברים על בינה מלאכותית בתוך המוח, אילון מאסק מדבר על זה המון, אני עוד לא יודעת מה אני מרגישה כלפי זה, אני גם צריכה את הזמן הזה כדי להקל, אני יכולה להגיד לכם בוודאות שיש שני סוגים של אנשים, יהיו אנשים, כמו שאמרתי, שיחליטו שהם הולכים על הדרך הטבעית, וזה יהיה בסדר גמור וזה יהיה לגמרי מקובל, ויהיו את האנשים שרוצים ללכת כן להתקדם עם הבינה, זה יכול להיות שגם במקרים רפואיים מסוימים. הרעיון הוא שבשלב מסוים אני אוכל להרכיב משקפיים או שיהיה לי איזשהו שבב במוח, ובעצם כשיעלה לי רעיון אני אוכל כבר ביחד עם הבינה לפתח את הרעיון הזה, אני לא אצטרך להסתכל על מסך מחשב או שאני לא אצטרך זה, אני באופן אישי רוצה את המוח שלי יותר נקי, אבל גם בשבילי שאני לא רוצה להשתמש בזה, חשוב שאני אדע שהדבר הזה הולך להיות קיים, שהדבר הזה עתיד לקרות, כדי שאני אדע להתכונן לדבר הזה, ויעבוד על החוזקה הפנימית שלי, של לא להרגיש פורמו, ולא להרגיש שאני מפספסת דברים כי אני לא מתקדמת, אלא להפך, לדעת שאני יודעת מה כל האפשרויות ולאן העתיד הולך, ודרך אגב, כשאני מדברת על שנת 32, זה כולה עוד 3, זה נשמע כאילו מה זה רחוק, אבל בתכל'ס זה עוד 6 שנים, מה זה 6 שנים? זה עובר בשנייה. אנחנו נוכל בעצם שיהיה לנו חיבור לענן בזמן אמת, זאת אומרת אנחנו נוכל לקבל גישה לכל הידע.
מה זה אומר לגבי הסמארטפונים שלנו? אנחנו עם סמארטפונים, אני הולכת עם הסמארטפון שלי לכל מקום, זה אצלי ביד, אבל יכול להיות שכבר הממשקי מוח שכבר יהיו לנו, כבר לא, אנחנו לא צריכים את המסכים, כי הכל אני עושה את זה בתוך הראש, או עם משקפיים. נקודה למחשבה, אני ממש מציפה פה את הדברים כדי שבאמת תכירו, אני חושבת שידע נותן כוח. סוף שנות ה-30 אנחנו מדברים כבר על ננובוטים שמשדרגים את הגוף, זאת אומרת שבשלב מסוים אנשים כבר, אנחנו לא נוכל לדעת על אנשים מה מתוך הגוף שלהם הוא שלהם ומה מתוך הגוף שלהם זה בינה מלאכותית. אז ננובוטים זעירים שנעים בזרם הדם ומשפרים את תפקוד האיברים, מחזקים את מערכת החיסון, מתקנים נזקים ברמה התאית. תחשבו שבן אדם חלילה יכול לעבור התקף לב, לח... אבל הננובוטים יחזיקו לו את הלב עד שהוא יגיע למיון. היום אם מישהו מקבל חס וחלילה דום לב או דברים כאלו, אם הוא לא מגיע תוך כמה דקות לחדר המיון, בעצם זה אבוד לו. אז תחשבו שאנחנו יכולים להיות בהישרדות של 24 שעות לאחר התקף לב, לפני שבכלל הגענו לטיפול חיצוני. הננובוטים יתמכו בלב וימנעו נזק בזמן אמת. או חלילה אם מישהו, יש פה את הנושא של עצירת נשימה למשך 20 דקות, ננובוטים שיספקו חמצן ישירות לתאים ויאפשרו להישאר מתחת למים או לנשום באופן, או ינשמו בשבילנו למשך פרקי זמן שהיום זה נראה לנו בלתי נתפס. תשאלו למה אנחנו צריכים את זה, אני לא יודעת, אבל תדעו שזה יכול להיות, שזה אפשרי. אז תחשבו אם זה מתאים לכם, ולא רק אם זה מתאים לכם, אולי אתם יכולים לעשות עם זה משהו בשבילכם, אם אתם מכירים שיש לכם במשפחה איזה היסטוריה של דברים עם הלב, או היסטוריה רפואית אחרת. אתם יכולים כבר לחשוב איך אתם מתכוננים לדבר הזה. אז זה כבר סוף שנות ה-30. העתיד הרחוק, אני רגע קופצת ככה ממש מעבר לדמיון, זורקת פה קצת מושגים שאולי תשמעו את זה בהמשך, קומפוטרוניום, שזה חומר שכולו מחשוב, שהוא ממש פועל כיחידה של עיבוד מידע. תחשבו על רמת אינטליגנציה שהיא כל כך גבוהה שהמוח האנושי אנחנו כבר לא יכולים לתפוס, וזה גם בעצם הגורם שיעצור את ההתקדמות של הבינה. אנחנו, כי באיזשהו שלב ההתקדמות האקספוננציאלית של הבינה המלאכותית היא תעקוף אותנו בהרבה, וראינו שזה גם יקרה ממש בקרוב, 2029, ואנחנו כבר לא נוכל לתפוס חלק מהפתרונות. חלק האינטליגנציה היא תהיה כל כך גדולה שהיא תוכל לפתור עבורנו בעיות שהיום הן נחשבות אקסיומט, הן נחשבות כמו בעיות שאי אפשר לפתור אותן או אי אפשר להוכיח אותן, בעצם הבינה המלאכותית תעשה את זה. יציאה לחלל זה הרצאה שלמה שאני עוד יכולה לדבר עליה בלי סוף. אילון מאסק מתעסק ומדבר על זה המון, אולי באמת אני אעשה איזה פעם הרצאה על הדבר הזה, אבל אין ספק שבעתיד, בוא נגיד עד סוף שנות ה-30, אנחנו בוודאות נחקור את האפשרויות שלנו מחוץ לכדור הארץ, אבל נשאיר את זה למשהו, להרצאה נפרדת. מה כל זה אומר עבורנו? אוקיי, ובכלל איפה זה פוגש אותי? מה ערבית? את מדברת איתי עכשיו על החלל ומדברת איתי על בוטים שיהיו לי בתוך הגוף, לאן הלכת ומה זה אומר עבורי היום? אני ביום יום, מחר צריך לקום בבוקר לעבודה ולתכנן את החיים שלי ויש לי משכנתה. אז אני אומרת לכם ככה, יש 4 תחומי חיים, זה 4 תחומים מרכזיים שהולכים להשתנות. אחד, בעבודה. מי שישלב כבר מהיום AI בעבודה שלו ירוויח יתרון תחרותי עצום לעומת מי שלא משלב AI בעבודה. אני כל הזמן אומרת בקורסים שלי שאנחנו לא מתחרים ב-AI, AI עובד אצלי, אני לא מתחרה בו, הוא לא יכול גם להתחרות בי, אז אני לא מתחרה בו והוא לא מתחרה בי, ה-AI עובד אצלי, אבל מה שכן אני יכולה להתחרות עם אנשים שמשתמשים ב-AI. אז אם אתם מחר בבוקר כשאתם מגיעים מחר בבוקר לעבודה, תחשבו,
איזה משימה אני עושה היום שאני יכול להעביר ל-AI, ופשוט תפתחו את ה-Chat GPT ותספרו לו על המשימה הזאת, או תספרו לו על כל סדר היום שלכם, פשוט בעברית פשוטה תכתבו לו או תקריאו לו, ותשאלו אותו מה הוא מציע לכם להעביר לבינה מלאכותית. תתחילו להתקשקש עם הרעיון הזה. אמרתי את זה גם במפגש הקודם, בינה מלאכותית זו המהפכה היחידה שמלמדת אותנו איך להשתמש בה. וזה נהדר, היא גם לומדת מאיתנו תוך כדי שאנחנו משתמשים בה, זה נכון, אבל היא גם מלמדת אותנו איך להשתמש בה. בעולם העסקים, עסקים קטנים יכולים להתחרות בגדולים עם כלים שהיו בעבר יקרים. אני היום עצמאית, אם הייתי רוצה לעשות אתר אינטרנט בעבר, הייתי צריכה לשלם 25,000 שקל כדי לעשות אתר כמו שצריך. היום אני יכולה לעשות את זה לבד ובאמת בכמה שקלים בודדים. היום כל אחד מאיתנו יכול לבנות אתרים, לבנות לוגו, לפרסם. וככל שיעבור הזמן זה גם ילך וישתפר. זאת אומרת, זה רק ההתחלה. בריאות, דיברתי על זה מספיק בהרצאה הזאת, אבל זה באמת, אני חושבת שזאת הבשורה הכי חזקה, שיש אבחון מהיר יותר, תרופות מותאמות אישית, טיפולים שהתחשבו בפרופיל הגנטי והייחודי של כל אדם. חינוך, משרד החינוך מנסה להסתגל לשינוי, אבל אני לא חושבת שהוא מצליח ביכולות שלו היום. תלמדו את הילדים שלכם, תשלמו להם על, אני לילדים שלי משלמת להם על צ'אט GPT, על קלוד, על לאביבל, הם בונים אפליקציות בעצמם. פשוט תתחילו ותיתנו להם, גם אם אתם לא יודעים איך הם יעשו את זה, אצלהם זה ממש באופן אינטואיטיבי הם מצליחים לעשות את זה. אז החינוך הולך למקום של למידה מותאמת אישית לכל תלמיד, בקצב שלו, בדרך שלו, מה שמתאים. יש כאלה שאוהבים יותר ויזואלי, אוהבים לראות מצגות, תסתכלו בנוטבוק אליהם. אתה יכול ללמוד דרך פודקאסט, אתה יכול ללמוד דרך ויזואליזציה, דרך מצגת, דרך כתיבה, באמת יש כל כך הרבה דרכים ללמוד וללמד, וזה בכלל לא משנה מה הנושא. אז מקווה שתיקחו מפה, מכל הארבעה יחידות האלה, ומה שדיברנו, איזה משהו אחד שאתם הולכים לעשות שקשור ל-AI, זה יכול ממש להתחיל בקטן, לפתוח, להוריד את האפליקציה של ChatGPT, ולהתחיל להתכתב עם ה-ChatGPT על אחד מהנושאים האלה, ולבקש ממנו ללמד אתכם לעשות פעולה אחת פשוטה. אנחנו צריכים להתחיל להתעסק, כבר בשנת 2026, כי מי שייכנס ב-2027 יהיה לו יותר, אם אתם מרגישים overwhelmed, אם אתם מרגישים המומים מכמות המידע שיש היום, תחשבו איך תרגישו ב-2027 או ב-2029 כשנדבר על ננו-בוטים או על רובוטיקה ואוטומציה. אז השאלה שאני רוצה לשחרר אתכם איתה, ואני מקווה שלא יצרתי פה איזשהו פחד, כל מה שאני רוצה זה לתת לכם כמה שיותר מידע כדי שאתם תוכלו לייצר ולקדם ולממש את השליחות שלכם כבר היום, כי הבינה הגיעה בשביל זה, הבינה הגיעה כדי שהאנושות תממש את השליחות, כל אחד מאיתנו הגיע עם שליחות מסוימת שבשבילה הוא כאן וזה משהו, זה הדבר הזה שבא בקלות והדבר הזה שאתם עושים אותו בכיף ומוכנים לעשות אותו בחינם כל החברים שלכם פונים אליכם כדי שתעזרו להם לעשות את זה, זה השליחות שלכם. תתחילו למצוא אותה ותתחילו לשאול את הבינה איך אתם יכולים להיעזר כדי לייצר אותה כבר עכשיו. אז השאלה שאני רוצה לשלוח אתכם ככה מהשיעור הזה, ותכף אני אסגור את ההקלטה ואני אפתח את זה לשאלות, זה כיצד הבינה המלאכותית יכולה לעבוד בשבילי כבר היום. שולחת אתכם עם השאלה הזאת, אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה לעדכונים. אני מעלה שם גם את המצגת, וגם את הסרטון של ההדרכה, וכמובן עוד דברים. אוהבת, עוד יוסיף ויתגלה, ויאללה, לכו תראו, תחקרו עם מה היה, עם מה אפשר לעשות.